הרביעי שאני בוחר לחזור עליו, הוא משוואות עם אותה זווית, והנוסחאות הרלוונטיות הן סינוס בריבוע A ועוד קוסינוס בריבוע A שווה לאחת. עכשיו תראו, אם אתם מעבירים את הקוסינוס בריבוע A אגף, מה תקבלו? תקבלו סינוס בריבוע A שווה לאחת פחות קוסינוס בריבוע A. או לחילופין, אם הייתם בוחרים להעביר את הסינוס בריבוע A אגף, רק אותו, אז הייתם מקבלים קוסינוס בריבוע A שווה 1 מינוס סינוס בריבוע A. אז פשוט זוכרים את השורה העליונה, ובאמצעותה זוכרים את שתי השורות התחתונות שפה. אז אלו הם הנוסחאות שמתייחסות לאותה זווית, זה למעשה אותה, שלוש השורות הן למעשה אותה הנוסחה רק עם המעבר בין האגפים. עכשיו, צריך לזכור שטנגנס A שווה לסינוס A וחלק לקוסינוס A. עכשיו, מה השלבים בפתרון משוואות עם אותה זווית? שוב פעם, לא שלבים מחייבים, אבל לרוב זאת הדינמיקה שתעבוד לכם. בשלב הראשון זאת תהיה הזהות. בשלב השני זה יהיה, הולכים פה אחורה. בשלב הראשון זהות, בשלב השני הוצאת גורם משותף או הצבה, הוצאת גורם משותף או הצבה. ובשלב השלישי תגיעו למשוואה פשוטה. משוואה פשוטה. משוואה פשוטה. אז אלו הם השלבים על פי רוב, בדרך כלל. בואו נעשה דוגמה פשוטה. דוגמה, רשמתי אותה כבר, שני קוסינוס בריבוע X ועוד שלוש סינוס X שווה לאפס. איך אני ניגש לדוגמה כזאת? אני מסתכל על הזוויות ומדובר באותה זווית X ו-X. לא מדובר פה ב-X ו-2 X. לא מדובר פה בזווית כפולה כמו שלמדנו בסוג 3 שפה. מדובר באותה זווית. ושזה אותה זווית, זה זורק אותנו לסוג 4. עכשיו תשימו לב, ברור שמי שינסה לעשות גורם משותף או הצבה, זה לא יעבוד לו פה. כי סינוס X לא נמצא פה אבל לא נמצא פה, אין פה גורם משותף. ואי אפשר פה להציב גם ולהיפטר מהסינוס או מהקוסינוס. ולהישאר רק עם מספרים ומשתנה בלי פונקציה טריגונומטרית. הצבה פה לא תעבוד, הוצאת גורם משותף פה לא יעבוד, זה לא משוואה פשוטה. בקיצור, מדובר באותה זווית, זה זורק אותנו לסוג 4. אני צריך להחליט, השלב הראשון להשתמש בזהות. באיזה זהות מתאים לי להשתמש? אז אני רואה, יש לי את הזהות שקוסינוס בריבוע A שווה ל-1 מינוס סינוס בריבוע A. הזהות הזאת. המטרה שלנו לעבור לאותה פונקציה. אם נחליף את קוסינוס בריבוע X ב-1 מינוס סינוס בריבוע X, נשאר רק עם פונקציית הסין ואותה זווית. בואו נעשה את זה, אני לא רוצה לבלבל. אז שלב ראשון, זהות. כן, אני שם זה V, אתם רואים? בואו נעשה את זה. אז אם כך נקבל 2, תשימו לב, אני פותח סוגריים, ובמקום קוסינוס בריבוע X, אני רושם 1 פחות סינוס בריבוע X. פלוס 3 סינוס X שווה ל-0, אני מעתיק. פלוס 3 סין X שווה ל-0. כלומר, סך הכל מה שעשיתי, החלפתי את קוסינוס בריבוע X ב-1 מינוס סינוס בריבוע X. בשלב השני נבצע הצבה. נציב סינוס X שווה ל-T. אגב, מי שרוצה לפתוח סוגריים ועדיין לא להציב, גם יכול, לא קריטי. אפשר להציב עכשיו או אחר כך. אני פשוט רואה שהצבה גומרת לי פה סיפור ואני נעלם מהסינוס X. הסינוס X נעלם לי. כלומר, נקבל 2, 1 מינוס T בריבוע ועוד 3T שווה ל-0. קיבלנו משוואה ריבועית פשוטה, נסדר אותה, נפתח סוגריים. 2 מינוס 2T
t בריבוע ועוד 3t שווה ל-0, כלומר מינוס 2t בריבוע ועוד 3t ועוד 2 שווה ל-0, נכפיל במינוס 1, כלומר 2t בריבוע מינוס 3t מינוס 2 שווה ל-0. קיבלנו כאן נוסחת שורשים פשוטה, יוצא, אם תעשו אותה, אני מדלג על זה, t שווה ל-2 או t שווה למינוס חצי. עדיין לא סיימנו את התרגיל, מכיוון שצריך למצוא את x, לא את t. אני מוחק את החלק הזה, תסיימו להתיק בבקשה. ממשיכים, קיבלנו או t שווה ל-2 או t שווה למינוס חצי. ואני מזכיר לכם מי הוא t, t הוא סינוס x, כלומר, קיבלנו סינוס x שווה ל-2 או סינוס x שווה למינוס חצי. עכשיו זה השלב של המשוואה הפשוטה. הגענו למשוואה פשוטה. אלו הן שתי משוואות פשוטות שאנחנו צריכים לפתור. איך פותרים משוואה כזאת? שיש לנו סינוס שווה למספר. עם כפתור השיפט, נעזרים בכפתור השיפט במחשבון. עושים שיפט, במקרה הזה עושים שיפט סינוס 2 במחשבון. תנסו, תעשו שיפט סינוס 2, ומה המחשבון ירשום לכם פה? הוא ירשום מת ארור. מת ארור. טעות מתמטית. אנחנו טעינו, לא, יכול להיות מצב כזה שאין פתרון, כלומר האגף הזה נפסל, אין לו פתרון. בואו נלך לאגף הזה. אגב, למה זה קורה? כי סינוס x מוגבל בין מינוס 1 ל-1, והוא לא יכול להיות שווה ל-2. בכל מקרה המחשבון יזכיר את זה למי ששכח. בואו נלך למקרה הזה, איך פותרים משוואה טריגונומטרית פשוטה כזאת? על ידי המחשבון, על ידי מקש, השיפט. נעשה שיפט סינוס מינוס חצי במחשבון, זה מה שנקיש. שיפט סינוס מינוס חצי. המחשבון ירשום לכם מינוס 30, כלומר אני רושם כאן סינוס מינוס 30. ואז זה בדיוק הצורה הזאת. נסמן את הזוויות x ומינוס 30, אני מדגיש אותם. אז x שווה למינוס 30 מעלות ועוד 360 מעלות k, ו-x שווה 180 מינוס מינוס 30, כן? אני פה. אז מינוס מינוס 30 הופך להיות פלוס 30, כלומר 180 פלוס 30 זה יוצא 210, אני פה. כלומר זה יוצא 210 מעלות פלוס 360 מעלות K. וסיימנו את הדוגמה. אז תראו, סיימנו את הדוגמה, ולמעשה זאת הייתה חזרה על משוואות טריגונומטריות, והייתה חזרה יחסית זריזה, וחייבים לדעת את הנוסחון הזה בעל פה. למדנו עוד דברים, גם אותם צריך לדעת, אבל זה העיקר, זה רוב רובו, רוב רובם של התרגילים שחוזרים. איך זה בא לידי ביטוי בתרגילי הבגרות? זה עוד מעט נראה בהמשך. אנחנו לא רחוקים מלפתור תרגילי בגרות, ופשוט תשבו ותשננו את זה. יש לכם את הנוסחון הזה עם דוגמאות באתר, ואפילו עד שאתם לומדים את זה בעל פה, שזה יהיה מנגד, שזה מולכם בעיניים, שתוכלו לראות את זה ולהשתמש בזה ולהטמיע את זה, ולראות שהכל הכל הכל כמעט הכל מסתמך על הנוסחאון שנמצא כאן מימין. אז בואו נמשיך, אני מוחק את הדף, תסיימו להתיק בבקשה, אני מוחק.